בואו נטעם משהו מים משלתי, אבל תשאירו יחד עם אליזה קשי את ים משלתי. את ים משלתי שרתי עם אורי זוהר וחיים טופול בלהקת הנחל, הם עמדו מכאן ומכאן, והיה נחמד. אברהם הלב עמד בצד. הם גם אורחים שלנו בתוך אחת מהתוכניות הבאות. גם אורי? כן. יש מי שוכן בתוך ארמון, שלישי יש לו שיקון קבוע, ולרבי בדון דלפון. אך מה יש כאן להתווכח, היש שיקון דומה לזה, גם לא שילמנו מפתח, ועוד ביקשו שלא נצא. היה משלטי תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה, בהצלחה.